הלילה אנחנו הולכים לשחק מחבואים. אבל לא סתם מחבואים. אנחנו בתוך מלון ענק. 7 קומות, עשרות חדרים ואזור בריכה שלם. איך המשחק מחולק? מחולק ל3 סבבים. הסבב הראשון, כולם מחפשים את כולם, וזה כאוס מוחלט. הסבב השני, 2 שחקנים מחפשים שחקן אחד. והסבב השלישי, שחקן אחד מחפש את השניים האחרים. לכל שחקן יש 4 דקות בשביל למצוא מחבוא. ואז 15 דקות של מתח, ריצות בשקט, לב דופק, והמלחמה לא להתאפס. הטוויסט המיוחד במשחק זה שבמלון יש חדר אחד עם 3 כוסות. לכל שחקן יש כוס אחת משלו. מותר להיכנס לחדר הזה פעם אחת בלבד במהלך כל סבב ול30 שניות. אתה נכנס לחדר הזה בשביל או לשתות או ללכת לשירותים. אני מקווה שתהנו מהסרטון הזה, ויאללה, בואו נתחיל. ועוד דבר קטן לפני שמתחילים, 2 מהשחקנים פשוט לא שמו לב שהם מדברים כמעט כל הזמן בצרפתית. אז כדי שתבינו מה קורה, הוספתי כתוביות איפה שצריך. Round 1. Fight. 3, 4, ו... חברים, נראה לי שזה הולך להיות מדהים. אני לא מכיר את הבלון הזה בכלל. בוא נראה. אתה אפשר ללכת. Bref. Bon, j'ai un peu les cheveux en cacahuète, mais ça va être sympa. Le but du jeu, c'est de pas perdre premier. Je m'en fous de pas gagner, mais je veux pas perdre premier. Faut surtout pas que je perde premier, parce que sinon c'est la honte un peu. יש לי רעיון. נראה לי שאני... וואי, לא רואים אותי בכלל. רגע. ככה יראו אותי. אני אשים את עצמי בשירותים. ככה לא יראו אותי. הנה, עכשיו שאנחנו כולם בקבוצה, שאנחנו מוכנים, עכשיו זה מתחיל. אני כרגע מתחבא קצת בשירותים, זאת האסטרטגיה שלי. אני אתחבא פה קצת, ואז אחרי זה אני פשוט אבוא להם מאחורה כזה. On a dit c'est bon. Maintenant, 15 minutes pour trouver les autres. Là, je suis soufflé. J'ai envie de me poser. Voilà, je suis grave. Tout le monde l'a envoyé dans le groupe, qui sont prêts. Donc ça veut dire qu'à partir de maintenant, le jeu commence. Je suis dans la chambre. Je vais faire semblant de rentrer dans la chambre. Ça va les attirer ici. תקשיבו, אין לי מושג איפה. Je sais pas si je fais mon campeur. Attends, il y a l'ascenseur qui est monté. Putain. Il y a l'ascenseur qui est monté. יש סיפור מקודם מישהי שאיבדה את הטבעת שלה. אני אספר לכם מה קרה קצת יותר מאוחר. מטורף. זה אחד הסיפורים המצחיקים שהיה לי פה. אני אנסה לדבר בשקט. הופה, תראו. לא יודע אם ראו עם המצלמה, אבל ג'רמי היה ממש פה למעלה. ג'רמי היה ממש למעלה. Oh, j'ai un truc à dire. Je suis con. Madame Bach, j'ai une histoire à vous raconter. Tout à l'heure, on allait pour manger avec le dossier là. On a
avancé. On l'a cherché à retrouver. Si tu vois cette vidéo, à la fin, on a retrouvé la bague. J'ai un truc à dire. Si tu vois cette vidéo, donne-moi le WhatsApp des meufs. Attends, tout à droite. La fameuse M qui était malade. Bien vu. Merci. On va faire un petit bruit pour les attirer ici. Qu'est-ce qu'il y a? J'entends des cris. Là, je m'accroupis. Je l'ai vu. Je sais pas si vous l'avez vu. Voilà, mais j'ai vu Jérémy. Attends, il est où, frère? Là, je l'ai vu, frère. Il était là-bas. J'attends qu'il bouge. נשבע לכם, זה המחבואים הכי מלחיץ שעשיתי אי פעם. אני מנסה לבדוק אם אני רואה אותם. העניין הוא שיש פה גם מלא דלתות, מלא חדרים, אז אני לא יכול באמת לדבר. כי אם לא, זה יכול להעיר אנשים וזה לא יפה. דרך אגב, אם נגיד שתינו רואים אחד את השני, אז בגלל שזה כולם על כולם, אי אפשר באמת לדעת מי מצא את מי. אז מי שאומר הראשון, ראיתי אותך, הוא זה שניצח. ראיתי את ג'רמי, ונראה לי שגם הוא ראה אותי. נראה לי שג'רמי ראה אותי. Là-bas. Voilà, j'ai vu Jérémy. Voilà, putain, ça marche pas. Voilà, j'ai vu Jérémy. Il est là-bas. Je sais pas si on le voit. Il était là-bas. Non, merde, mon doigt. Mon doigt. Il est là-bas, Jérémy. C'est noir. Sans le voir. Il est où? Il est au premier étage. Il est là, frère. Vous le voyez ou pas? Vous avez la preuve que je l'ai vu. Il est là-bas. Regardez, il est passé au statut. הוא נכנס שם מהדלתות. הוא נכנס שם מהדלתות. יאללה. בהתחלה הוא אמר שזה אסור. וואלה. הוא סוג של רמאי, בהתחלה הוא אמר שזה אסור. לא יודע אם אתם רואים את הדלתות האלה שם. רגע, הנה. אני אסמן לכם. עם חלון כזה באמצע. סוג של יציאות חירום כאלה. אז ראיתי שם את ג'רמי. Je t'ai eu, frère, c'est moi. Je t'ai eu, je l'ai dit. Bah oui, mais moi je t'ai vu, j'ai dit je vais descendre en cachette. Et là je te vois passer, je fais c'est Ethan. Je t'ai trouvé. moi je t'ai vu, au début je t'ai vu passer comme ça. C'est fatigant ce jeu. רגע, שנייה, אנחנו מדברים בצרפתית, לא תבינו. בהתחלה ראיתי, J'ai fait tout le truc en français moi. וואי, אז הולך יותר בכתוביות. בגדול, בהתחלה ראיתי אותך עובר פה, בלמעלה, התרביתי, ואז פתאום אני רואה את המצלמה שלך כזה. טוב, אז אנחנו שני המפסידים כביכול. עכשיו, אנחנו חייבים למצוא את אילן. איפה היית בהתחלה? בהתחלה היית בקומה למעלה. אני הייתי לי קומה 6, הבנות למטה אמרו לך, יש 1 ב-6, אני אמרתי להם, נו מה, מכרתם אותי. ירדתי חזרה. ואז אחרי זה אני התחבאתי בשירותים ליד הבריכה. הקשתי את הספרות על הדלת של החדר כדי שתחשבו שנכנסתי ושתבואו. לא שמעתי. לא יודע כמה זמן נשאר לנו. לדעתי נשאר לנו איזה 8 דקות כזה. אני אגיד לך בדיוק, אני אפעל את הטיימר. נשאר לנו איזה 8 דקות. נשאר לנו כ7 7 דקות 40. אנחנו יכולים לעשות רעש עכשיו. אממה, אנחנו כבר הפסדנו. כן. לא אכפת לנו לרוץ.
בפעם האחרונה שראיתי את אילן, אני ראיתי אותו בקומה 5. אז אני חושב שהוא עלה ל-213. נו. אז אני חושב, אתה תלך לכיוון החדר שלנו, אני אלך ל-213. יאללה. Faire attention, faut que je garde un œil sans l'ascenseur. Parce que j'ai mis ce que je suis au 7ème. Et peut-être tu vas monter. מעלית יורדת. Ah non, c'est pas. C'est ça. אני עכשיו. ידעתי. Eh, on est d'accord. D'accord que je l'ai fait en premier. Qu'est-ce que je vais faire maintenant? Est-ce que je vais me barrer par là? Putain, c'est pas ouvert. Putain, c'est pas ouvert. C'est quoi dedans? Il y a quoi dedans? Mais non, je me cache pas dedans. Je sais. Je vais les attendre. Je suis caché derrière un mur. J'ai mis une caméra comme ça. ידעתי. Qu'est-ce que j'ai soif. Vous avez vu au fond. Voilà, vous avez vu au fond. Donc là, la lumière est éteinte. Moi, si je bouge, je suis mort. C'est plus là, j'ai trouvé. Non, ouais, je t'ai trouvé. La caméra, frère. Je te vois depuis longtemps. Pourquoi pas qu'on a dit qu'on dit en premier? Ah, je suis arrivé à des règles, frère. Oui, vous avez vu, ils ont des règles. Ils ont fait les règles en hébreu. Comme ça, moi, je les comprends. Ils font des règles en hébreu, comme ça, je comprends pas. Vous avez vu que j'ai vu les deux en premier, frère. Donc il l'a trouvé au 7e étage. Probablement à la chambre 213, qui est une chambre qui nous a fait vivre beaucoup d'épopées. Est-ce que oui ou non, ou ce qu'il fallait dire c'est toi? Comme on avait Bah on a dit depuis le début, on a dit c'est toi, oui. C'est moi qui l'ai trouvé. Donc, Oui, j'ai- non, bah non, t'as pas gagné. Entre toi et moi, il faudra voir dans les rushs de... Mais non, t'as pas gagné frérot, t'as pas gagné. תגידו בתגובות מי ניצח את הראונד הראשון הזה, אתם תשפטו. Et voilà, il est là. T'étais devant la tente de 213? Moi, non, même pas, frère. En plus, j'ai raconté l'histoire. Normalement, devant, j'ai fui pour éviter les soupçons. Dans les commentaires, votez le 3. Le 3, c'est moi. Lui, c'est le 2. Lui, c'est le 1. Le 3, il a gagné. Vous avez la preuve que j'ai gagné. וכמובן, כשראו אותי במלון עם מצלמה, ביקשו ממני לקרוא מחשבות. תהנו. את הולכת לגלות מה הקוד שלי לטלפון. זאת אומרת שלא כל קוד עובד, נכון? לא כל קוד עובד. כל פעם שנותן פליק את זורקת מספר באוויר. אוקיי. 2. 8. אל תיגעו שזה לא מתוזמן. 0. זה יכול... זה עכשיו יכול להרוס הכל, אפילו אם הכל נכון. 3. 3. זה לא נכון. אתה באמת הגיוני. זה מטורף. הטלפון שלך, נגעתי בו פעם, נפגשנו מראש, מה אמרתי? לא, תוציא את הטלפון שלך בבקשה. אתה מבין, אני מעלה את זה ליוטיוב שלי אם זה עכשיו עובד. סבבה, תסתכלי עליי. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אוקיי, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אוקיי, יש מספר שחוזר על עצמו, אני לא יודע אם... כל המספרים. אוקיי, תודה רבה על העזרה, אבל אני יודע שיש פה 3. תסתכלי עליי. אוקיי. אבל זה לא... מה זה? מה יש לך? די, אתה עיניים. תעצמי עיניים אם את רוצה. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. אוקיי? אוקיי, אם זה כבר... אני אלך על זה. Round 2. Fight. J'ai 5 minutes pour me cacher. 1 minute, je me suis caché 1 minute. Il s'en va. Allez, bye. Oh, il y a Zempi. Voilà, toi. J'ai une technique de malade mental. Non, trop risqué. J'aurais laissé la porte ouverte ici. Je suis revenu en cachette dans la piscine. Parce que jamais ils auraient pensé que je serais à la piscine. Non, trop risqué. Soit je me cache,
fais les gens. 23 escale. Attends, on est quelle heure là 1h07. Jusqu'à 10 pour me cacher. Juste pour vous montrer la taille, hein. Voilà, c'est dans cet immeuble-là qu'on fait ce jeu. Il a le droit de se cacher absolument partout, sauf dans les chambres des gens, bien entendu. Si jamais il veut rentrer dans notre chambre à nous, il a le droit d'y rester maximum 30 secondes. Et il doit boire de son verre d'eau pour qu'on ait une indication qu'il est déjà rentré dedans. On va se cacher. Tranquillement. Qu'est-ce que je vais raconter pendant 15 minutes à la caméra? Tous les 4 minutes, il faut que je fasse un bruit. Ok. Bon, en attendant, je vais vous faire un petit exposé sur les autruches et les animaux à bec. Voilà, ce sont des animaux qui sont un peu bêtes, tout simplement. Oui, je suis sauvé grâce à la bouée du sauvetage. C'est ici. Ok. Je vais me cacher là. Oh là là. Let's go. Tout ça, c'est un peu de temps. C'est souffrir, c'est important. Je vais laisser juste ça ouvert. Ça part sur un truc discret. Je m'assois. Voilà. Merde. Je suis la caméra. Alors c'est bon, Ilan nous a envoyé le message qu'il est prêt. חברים, נשאר 5 שניות ויצאנו לדרך לחפש את אילן. רבע שעה של משחק, כל 4 דקות אילן צריך לעשות איזה רעש. לא לשכוח מזה. Sûr qu'il se cache ici au 0. Il se cache à cet étage. ג'רמי כבר לוקח את המדרגות שם, אז אני... D'après moi, il doit se cacher au niveau des escaliers, sûrement. Putain, regarde-moi ça, c'est immense comme endroit. ג'רמי לא לקח את המדרגות חירום. יואו, יש פה עוד חלקים. יש פה עוד חלקים. יכול להיות שהוא שם. וואו, תשמעו, זה ענק, מה זה הדבר הזה? נשמע לכם שזה... זה ענק. וואי, רגע, אני אנסה לחפש פה. וואו, זה ענק המקום הזה. Je viens de voir que finalement, le prochain Call of, ce sera pas Black Ops 7. Et peut-être Modern Warfare 4. Dans le mode Infinite Warfare. Donc ça faudra dire Infinite War. Ça faudra dire... Non mais non, je dis n'importe quoi. C'est pas important. La prochaine partie qu'on va faire, Ethan et moi, on va devoir se cacher. Et que ce sera Ilan qui devra nous chercher. Je pense que je vais me cacher dans les escaliers. וואי, נראה לי ששמעתי לחשושים משם. אני לא בטוח. זה ג'רמי, איזה מפגר אני. אוקיי, ג'רמי עכשיו אמר לי שהוא עולה לקומה 7. אנחנו בעצם נעשה סוג של סריקה, אני מלמטה ומלמעלה. C'est le moment pour faire de la pub pour Yossi Avrahami et tous ses projets immobiliers. Voilà. Let's go. Alors moi je pense qu'il est dans les escaliers. Et apparemment il n'y est pas. Enfin en tout cas c'est pas facile à savoir. באמת לא רואה אותו. וואי, מה שיכול להיות מטורף, אם הוא עושה את זה באמת הגוט, זה... אנחנו באנו מאזור הבריכה. ואם פתאום הוא... איכשהו ברגע שנכנסנו הוא יצא לכיוון הבריכה, זה יכול להיות מטורף. אני בטוח שהוא רואה אותנו.
נראה לי שמעתי רעש בסוג של פאק, כזה ככה, לא בטוח, אבל איזה מוזיקה יש במעלית. יפים אנחנו. Ah, faut que je fasse un cri de pété, je m'en fous. Ça suffit. Je m'en fous, ça suffit. Ça fait la première fois que j'ai crié. Bref. לעבור בחדר שלנו, לראות אם הוא עבר ושתה מהכוס. זה כבר, זה סבב קצת פחות אנרגטי. תקשיבו, תראו, עשיתי עכשיו חצי קומה, אז יש פה עוד את כל המסדרון הזה, כל המסדרון פה, ממשיך עד לשם. זה ענק, דבר כזה. המקום הזה ענק. איזה רעש זה עושה. אבל לא, אבל כמו שאמרנו, מי שנכנס חייב לשתות. לא, הוא לא פה. הוא לא פה. Le couloir. Il y a tellement d'endroits possibles où on peut se cacher. Il suffit juste de s'accroupir. Et une fois qu'on entend quelqu'un venir, et ben, on descend d'un étage. C'est tellement compliqué comme jeu. J'entendais pas. Alors encore une cage d'escalier avec des ascenseurs. C'est un peu flippant en fait. On a l'impression un peu d'être dans une ville fantôme. Il n'y a personne, il est 2h du matin. Ah. Là-bas j'ai entendu, mais c'est l'ascenseur de service. תשמעו, אין לי מושג איפה הוא, מה זה הדבר הזה? היה את הסיפור הזאת עם הטבעת, פשוט איבדה אותה בים, סליחה, בבריכה, באזור של הבריכה. היה עכשיו רעש, אבל רחוק. Il a crié, c'était loin. C'était loin. On a entendu un cri, c'était loin. אולי הוא במקלט, במרחב מוגן. כי זה היה אטום. אני אלך לבדוק. Et Tani dit que Ilan il s'est peut-être caché dans le Merkhav Mugan. Donc en fait je vais attendre ici. Si Ilan il est au rez-de-chaussée et qu'il a peur que Ethan arrive, alors je serai là pour l'intercepter. אם הוא באמת במרחב מוגן, אז מבחינתי, כי בהתחלה אמרתי לג'רמי לך תבדוק שם, והוא אמר לא, כי הוא במרחב מוגן. אז לאן הלכתי במרחב? אין לי מושג לאן הגעתי. רשום פה בית כנסת, ואין פה בית כנסת. מה זה הדבר הזה? Il était pas là-bas. Je vais descendre moi aussi parce que je suis convaincu qu'il est en bas. Après, il peut être dans la cage d'escalier. Ce qui était ma première théorie de base. Il est dans la cage d'escalier et quand il nous entend passer, alors c'est là qu'il change d'endroit, c'est là qu'il change d'étage. Discussion. Qu'est-ce que je pourrais raconter?
וואי, נבהלתי. יש לי כאן את המגנט שאני קושר את המצלמה עליה כדי שהיא תהיה כזה ב-POV. פשוט מדלקה לקיר. Ça fait 18 minutes. Comment c'est possible s'il a fait 2 cris? Il a dit c'est bon. Il était 1h09. Non, Il est 1h27. Non, mais il a dit. C'est maintenant qu'on doit commencer le timer. Ça fait 15 minutes pile. Voilà, c'est bon. Khshav Revasha. Khshav Nigmar Revasha. Je vais pas le rendre dans ma cachette. Parce que comme ça, ils n'apprennent pas. Et s'il veut venir assis après, il pourra. Bisous. Quoi? T'étais où? Il est où? Dans la cage d'escalier. Et à chaque fois que tu nous entendais, tu montais un étage ou tu descendais un étage. Et voilà. Là, elle est en train de dire, dans la cage d'escalier, à chaque fois que je les entendais, et je montais descendu. Vous avez la preuve que j'ai pas bougé d'1 centimètre. J'ai pas bougé d'1 centimètre, frère. Tu vois, Yetsia, il y a une porte de cage d'escalier j'ai là-bas. bougé. T'étais dans les escaliers. J'ai pas bougé 1 centimètre, frère. T'étais dans l'escalier? T'étais dans un centimètre, mais t'étais dans la cage d'escalier. Je l'ai pas du tout, parce que c'est moi que j'ai trouvé après, bref. Léa, המצלמה שלי עכשיו באמצע לרתוח. On va aller débriefer, comme d'habitude. Et puis, on partira pour la 3e partie. Let's go. אני בדקתי את קומה 1. אני זה שבדקתי את קומה 1 ולא בדקתי כמו שצריך. אין לי מושג. וואי. ניצח עכשיו לעוד הפסקה. אילן ניצח. משחק קודם אני ניצחתי. המשחק הקודם אתם הולכים להצביע. עכשיו אנחנו עושים איזה עוד הפסקה קצרה, ואז אנחנו עושים את סבב 3, שפה ג'רמי ואני מתחבאים. לא. אבל בוא נעשה את זה ככה. סבב 3, ג'רמי לא יודע איפה אני מתחבא, אני לא יודע איפה ג'רמי מתחבא. ברגע שאתה מוצא אחד מאיתנו, הוא צריך לעזור לך לחפש את השלישי. Final round. Fight. אז מה שהולך לקרות עכשיו זה שג'רמי הולך להתחבא במקום אחד, אני מתחבא במקום אחר, ואילן פה הולך לחפש אותנו, וכדי שזה יהיה מצחיק, אני רוצה שגם אתם אולי תשתתפו קצת. אז בסבב הזה אני הולך לעשות לייב בטיקטוק ולצרף את ג'רמי ללייב. התחלנו. יאללה. Maintenant j'appuie sur le 4, je sais qu'il va voir que je vais m'arrêter au 4, mais en fait pas du tout. En fait ce jeu là c'est Ilan qui nous cherche, Ethan et moi on n'est pas ensemble, donc je veux pas que Ethan il sache où je suis non plus. Mais je sais déjà où je vais me cacher. Non c'est pas vrai, j'ai aucune idée. אני עוד שנייה אתחיל את הלייב בטיקטוק, ו... לא יודע לאן זה יגיע, אבל זה הפעם מצחיק. ויאללה, התחלנו. Je vais monter au chiffre préféré des Tunisiens, le 5. Je vais aller me cacher dans un coin, tout simplement, un coin. c'est cool. Bon, on va changer de plan. Non, voilà, j'ai fait croire que je changeais d'étage. Je suis resté au 5e. Pire, je me mettrai comme ça. Et là, il me verra pas. Ok, c'est bon, on va faire ça comme ça. C'est des bonnes cachettes ça. Mais la caméra elle est finie, ma caméra. Elle fait plus je pourquoi. On est en live TikTok avec Ethan. On va voir ce que ça donne. אני שומע מישהו רץ. אני לא יודע אם זהו. Non, ma cachette. Non, on sait jamais.
Là, c'est éteint. Donc, il n'y a personne. C'est éteint. Donc, il n'y a personne. Putain, je l'entends. Jeremy אומר פה בלייב. Jeremy אומר שאילן עבר ממש לידו. וואי. Dans le délire. Là, je suis au 6ème étage, après j'ai refait le 7. Donc le 7 c'est fini, je descends tout par le blanc. Comme j'étais à la piscine, il y a moyen qu'ils se disent ah bah les gens qui cherchent, on décale la piscine. Voilà frère, voilà, j'ai pas le temps frère. Trop simple. Voilà, j'ai pas le temps. מצא אותי. איזה... Ethan, il t'a trouvé? Je sais pas, j'ai sursauté. J'éteins le live. עכשיו ג'יי חתך מהלייב, כדי שכמובן אני לא אראה בלייב איפה הוא. Ouf, mais je vais me mouiller. Putain, j'ai pas rentré dedans. Il est pas là. Bon. Mon appareil photo il a surchauffé, donc je continue la vidéo sur mon téléphone. Ils m'ont pas encore trouvé. Il reste pas longtemps. Je sais même pas combien de temps il reste. Ah, comment je transpire, j'ai jamais transporté ça de ma vie. Bon. Bref, dernier étage. Ok, 7ème étage. J'ouvre les portes. Ok. Bon, c'est fini. J'étais sorti ici, ça a commencé à 2h. Normalement, c'est bon pour moi. Voilà, j'ai gagné, c'est bon. Cette partie, je l'ai gagnée. Ils m'ont dit 25 minutes. Je peux plus tenir, moi, cette cadence. J'ai trop chaud. J'ai envie de bouger un peu. Mais tu vas aller dans la chambre. Regarde! Un petit bruit, histoire de les attirer un peu par là. הוא אמר שהוא חושב שזה שם, אני אבדוק פה במרחב המוגן. אולי זה שם. Il est rentré dans le mercredi Morgan. C'est génial ce jeu. Il fait dans les couloirs. Je me balade dans les couloirs tranquille. Pour moi j'ai arrêté le jeu. Ils sont à fond. On va pas. Là il va me trouver là. Il va ressortir du coin, il va me voir c'est sûr. Je l'ai vu. Voilà, j'ai gagné. J'ai gagné. Il est fou. Jérémy, je t'ai vu, hein. Sortir par là. Je vais sortir. Voilà. Je me suis mis à laisser une vie tranquille. Les gars, je les ai flashés. Exceptionnel. הוא אמר שהוא ראה אותו, אני פשוט לא הבנתי איפה הוא מראה. איפה הוא אמר שהוא ראה אותו. Je t'ai vu, frère. Voilà, j'ai gagné. Mais t'as gagné quoi? C'était pas 25 minutes de base, c'était 15 minutes. Hein. Il a dit, parce que je suis seul. Je l'ai dit tout à l'heure. Bon, on va dire il a gagné. Allez. Même si je suis pas d'accord. אני מנסה שיהיה פלאש כדי שיראו אותי, אבל חברים זהו. אני כנראה הפסדתי פה בכל המשחק הזה. רגע, אולי ככה? לא יודע. אני הפסדתי כנראה. מקווה שנהנתם. ג'רמי, נהנית? רגע. אני נהניתי. רואים אותך? לא רואים אותי, הפלאש שלך לא דולק. אבל בסדר, נו, ככה זה בלייב. עכשיו הפלאש כן דולק.
לא רק שנהניתי, אבל התעייפתי גם. זה כבר לא לגילאים שלי. לא לשכוח שהשעה עכשיו משהו כמו 2:30 בלילה. מה שכן, ניצחתי במשחק האחרון, לא משנה מה אילן אומר. וזהו, לך תראיין אותו. אילן, תקפו פה. תראו אותו מת מכל הריצות שלו. אני חייב מקלחת. חברים, מקווה ש... לא סיימתי, מה יש? לא סיימת. זה פעם ראשונה, אני מדבר בעברית, וואלה, הוא לא רוצה. אני רוצה לשחק סוני 5 עכשיו. וואלה, זהו. סיימת? יש לכם... לא סיימתי. לא סיימת? יש לכם הוכחה מחויב. כי היה לי 25 דקות, לא 15. אז ניצחתי. תקשיבו, זה היה ערב מטורף, זה אחד המצחיקים, מקווה שגם אתם צחקתם. אילן אומר תצביעו 3, אני אומר תצביעו 1, ג'רמי זה 2. תקשיבו, מקווה שנהנתם, צחקתם. וואי, זה מפחיד זה כשאני מגיע ככה. רגע. רעיון שלו, כל הדבר הזה. בוא'נה, אני וידיאס, כן? ואני שם את היד מול האור, ככה. יופי, עכשיו רואים אותי ואני יכול לעשות ככה. זה הרעיון שלו, תעקבו אחריו, הוא יודע מה הוא עושה, אתם תשמעו עליו, וזאת הפעם הראשונה ונראה לי היחידה שאתם הולכים לראות את הצלם שלי באחד הסרטונים, אז... איך אני שונא להופיע על מסך, אבל הוא גרר אותי לזה. אז רק בשביל זה אתם חייבים לתת לייק, להירשם, לשים פה בתגובות, תרשמו ג'רמי המלך, שיהיה לכם אחלה של לילה, אחלה של יום, אחלה של שבוע, בהצלחה בלימודים, בעבודה, במה שאתם לא עושים. נשיקות וביי.